אוקיי, ערב טוב. היום בעזרת השם נדבר על נושא שונה מהרגיל. אתם יודעים, שבוע הבא ביום ראשון אנחנו מתאבלים על חורבן הבית, בית ראשון וגם בית שני, זה תשעה באב. אלא אם כן בעזרת השם המשיח יבוא, אז לא נצטרך לצום. אבל כל עוד שלא, הוא לא מגיע, יש עניין להתאבל, להצטער במשך כל השלושה שבועות למעשה. מי שבעשר בתמוז, שנקראת התקופה הזאת בין הנצרים, בין הצרות. מי שפעם שאל מדוע האשכנזים מצטערים יותר בימים האלה, יש להם יותר קינות בתשעה באב, הם יותר מתאבלים כאילו על אותו חורבן, איך זה? מדוע לא אצל הספרדים? למה לא רואים אצל הספרדים כל כך הרבה אלווה? לא שפחות מתאבלים, אבל תדעו לכם שהאשכנזים באמת חוו על בשרם הרבה יותר. באירופה, במשך כל הגלות, היו הרבה פוגרומים והרבה צרות, ולכן באמת יש להם יותר קינות ויותר אבל. אבל זה אותו אבל למעשה, זה אותו חורבן בית, ואני קצת רוצה לדבר על הנושא של חורבן בית המקדש, מהו בדיוק החורבן, מה בדיוק קרה, כדי שנדע באמת איך להתאבל ומה לעשות. ישנו מדרש שאומר כך, אם זכו לכם הסיפור מהמרגלים, משה רבנו שולח את המרגלים, נציגים מכל שבט, לרגל את הארץ, בהתחלת היציאה ממצרים, והדיווח הוא לא טוב, הם חוזרים מהארץ, הם מספרים גם את הטוב, שארץ ישראל באמת ארץ פוריה, הביאו איתם פירות, אבל הם קצת הגזימו והפחידו שארץ אוכלת יושביה היא, ועל ידי הדיווח השקרי, המוטעה, המוגזם, הם גרמו לכך שכולם התחילו לפקוט ושוב להתתונן, מדוע יצאנו ממצרים, עדיף לנו לחזור למצרים, לאן אנחנו הולכים, לאן אתה לוקח אותנו וכדומה. אומר הקדוש ברוך הוא, באותו יום שהם חזרו וגרמו לבכייה של חינם, בכייה חינם, לא בכייה של ממש, לא בכייה על דברים חשובים, אני אותו יום יעשה לכם לדורות בכייה. כלומר, אותו יום שזה היה יום תשעה באב, באותו יום יהיה לכם בכייה של ממש, בכייה לדורות, לכל הדורות. למה? כי בכיתם בכייה של חינם. אז אנחנו צריכים באמת להבין מה פה הבכייה של חינם בדיוק, ואיך זה מסתדר, מדוע אנחנו בוכים לדורות בדיוק באותו יום. אבל אין ספק שכל הימים של בין המצרים, במיוחד מראש חודש אב עד העשירי באב, המזל של העם היהודי יותר חלש, ולא כדאי ללכת לבית משפט, לא כדאי לעשות עסקים גדולים מאוד, לקחת סיכונים, לא לשחות וכדומה, כי הרבה מסתכנים והרבה חס ושלום סבלו בימים שבין ראש חודש אב לעשירי באב, כי המזל שלנו נחלש בימים האלה. רוב הצרות של העם היהודי, בין אם זה לאחרונה גם במלחמת לבנון, מתי זה היה? בין המצרים. אז לכן צריך לקחת את זה בחשבון תמיד, שזה זמן לא כל כך סימפטי, ימים קשים מאוד. אז בואו נתחיל קצת להבין מה בדיוק קרה, מה הביא לחורבן בית המקדש. תדעו לכם, כשעם ישראל היה לו בית מקדש, אז הוא באמת היה בשיא, בשיא השלמות הרוחני, אבל לצערנו אנחנו יותר זמן נמצאים בגלות, במיוחד בגלות אדום, הגלות האחרונה הזאת, יותר ממה ש... אם תיקחו את כל השנים, את כל התקופות שהיינו בארץ, כמה זמן היינו בארץ? כמה עמד בית ראשון? 410 שנים. בית שני, 420 שנה. נו, אז יש לנו 830 ועוד כמה מאות שנים לפני הבית הראשון, ימי השופטים. אנחנו כבר קרוב ל-2,000 שנה. תשעה באב זה יהיה 1,940 שנה מחורבן בית שני. אז מה בדיוק קרה? אז השאלה היא, איך נחרב הבית? מה גרם לבית להיחרב? אז צריך לדעת פה שהתשובה לשאלה הזאת גם כן דומה לתשובה מדוע בתים נחרבים, מדוע נישואים מסתיימים, מדוע אנשים מתגרשים. אם קצת נבין את התופעה הזאת, אז אנחנו גם כן נוכל להבין מדוע בית המקדש נחרב. כי יש דבר כזה שנקרא מחלה מדבקת. מה שיש ברחוב זה גם פוגע בבית. ומה היה ברחוב באותה תקופה? שנאת חינם. אתם יודעים מה זה שנאת חינם? שנאה על כלום. שנאה באמת על כלום. אין פה שנאה, הוא פגע בי, הוא עשה לי משהו, ולכן אני שונא אותו, ולכן אני מתנגד אליו.
לכן אני לא מסתדר איתו, אלא שנאה חינם. כלומר, שלא רוצה להתעסק איתו, לא רוצה להתייחס אליו, לא בא לי לעזור לו, זה שנאה חינם. קינה, לשון הרע, הם תופעות, הם סימפטומים של המחלה הזאת שנקראת שנאת חינם. מכיוון שזה מה שהיה אז, זה גרם לפירוד ולמחלוקות וכדומה, וזה הוביל לחורבן בית שני. בית ראשון נחרב מסיבות אחרות, היה להם בעיה אז עם גילוי עריות, עבודה זרה ושפיכות דמים. דבר שכבר לא היה כל כך קיים בבית שני, וגם היום יש למישהו תאווה לעבוד עבודה זרה, אין את התאווה הזאת. אז כל תקופה, כל מקום, עם הבעיות, עם החולשות שלו. מה שכן צריך לדעת, זה שכל זמן שבית המקדש לא נבנה מחדש, זה אומר שיש לנו את אותם הבעיות שהיו לאבותינו. כי אם היינו כבר מתקנים, אז בית המקדש היה נבנה. כל זמן שהוא לא נבנה, אז צריך לזכור שיש לנו אותם הבעיות, הבעיות של שנאת חינם, לצערנו בין יהודים. ובעזרת השם, כשנדבר על הנושא מהי אנטישמיות בדיוק, אתם תבינו. כי מה זה אנטישמיות? שנאת חינם. אני אומר לכם את זה עכשיו בקצרה. אנטישמיות, הם שונאים אותנו שנאת חינם. אין להם באמת סיבה מוצדקת. כל דור ודור הם ממציאים משהו אחר. פה אנחנו קומוניסטים, פה אנחנו קפיטליסטים, פה אנחנו סחטנים, פה אנחנו שולטים במדיה. כל מקום וכל מדינה וכל תקופה הם ממציאים כל מיני סיבות לשנוא אותנו. אבל זה הכל מהשמיים, זה הכל מכוון מלמעלה, כי זה מראה לנו שבינינו יש גם את התופעה הזאת של שנאת חינם. ולכן בא הגוי ושונא אותנו בחינם. אז כן. זה הכל משמיים. מה זאת אומרת הם לא דיברו? המרגלים כן דיברו. המרגלים דיברו לעניין, אבל הם הגזימו, הם הסיקו מסקנות לא נכונות. אף אחד לא... זאת הבעיה של העיתונאים. עיתונאי, אם הוא היה סך הכל מדווח מה שהוא רואה, בלי לתת פרשנות, הייתי מקבל אותו. הבעיה של חלק גדול מהעיתונאים, גם בארץ וגם באמריקה, זה שהם נותנים פרשנות משלהם. הם מוסיפים איזה מילה, וזה כבר נותן צורה אחרת. נכון, זה מעוות, כי זה לדעתו. אם הוא אוהב ערבים, אז תאמין לי, אלא אם כן הוא אדם ישר ואמיתי, הוא יעוות את זה קצת לטובת הפלסטינאים. קשה מאוד להיות אדם ישר. זה יצר הרע גדול, כן. מה שאני לא... אתה יודע, זה נראה כמו עונש, זה כמו להרים נמלה. מה העונש? אתה מרים את הנמלה, אבל זה לא בכלל לא... פה אנחנו מדברים על 13 מרים. נכון. שהלכו, עשו דעת, ראו מה שראו, חיוו דעתם. כן. אוקיי, שאתה טועה. כן. ותפק רק שעשו את זה בין כן. דבר, ואני לא חושב את זה בין דבר. כן, כן, אבל כתוב... ולכן, כן. הם היו לי בהפחדת העם. כן. הפחדת העם, אוקיי, היה אולי 100,000 איש. כן. בגלל זה עכשיו 6 מיליונים, כן. אוקיי, נספו בשואה. לא, לא, לא. אני לא מאמין שהקדוש ברוך הוא. לא. אוקיי, שהוא טוב, היה עושה לא, עוד. זה לא בדיוק ככה, זה לא בדיוק ככה. אתה מכיר את הפתגם בעברית, זה הקש ששבר את גב הגמל? נכון. אז אותו דבר, כשדבר קורה, זה לא תמיד בגלל דבר אחר שהיה בעבר. זה נכון שיש פה קשר ביניהם, אבל ישנם דברים נוספים. למשל, השואה. בואו ניקח לדוגמה השואה, ודיברנו על כך, אבל ממש בקצרה, כי אני לא רוצה לגלוש לנושא אחר. אם מישהו בא ואומר לך, השואה באה בעקבות ההשכלה, תנועת ההשכלה בין היהודים, הרפורמיסטים, עשו מה שעשו, כלומר חורבן מבחינה רוחנית ביהדות, ומאיפה זה התחיל? מגרמניה, ולכן באה השואה לישראל. האם זה נכון לומר דבר כזה? לא. כן ולא. כן, יש פה חשבון כזה, כי זה התחיל מגרמניה. אנחנו יודעים שמה שהם עשו זה חורבן נורא והיום, אבל אנחנו אין באפשרותנו לדעת מה החשבונות של בורא עולם. אנחנו רק יודעים שאם דבר כזה היום ונורא קרה, בממדים כאלה גדולים ששישה מיליון יהודים נספו, זה חייב להיות הצטברות של הרבה גורמים, של חובות, של אבונות במשך אולי 1,000 שנה. במיוחד שזה עומד, זה התפתח, לא במקרה, לפני שאנחנו כולנו חזרנו הביתה, אחרי קרוב ל-2,000 שנה לארץ ישראל. אז יש פה לא צירוף מקרים, אלא יש פה הצטברות של חשבונות, וייתכן שאחד מהם זה זה. כשאני פה הזכרתי את העניין של המרגלים, זה לא אומר שבגללם כל הסיפור הזה נוהם.
זה סתם פרט קטן שאומר הקדוש ברוך הוא, באותו, אני בוחר באותו יום שמה שעומד להיות בעתיד יהיה ביום הזה בגללם, אבל לא שמה שעומד להיות יהיה בגללם, אבל היום אני בוחר בו בגללם. זה הכל, זה מה שקרה. אז בוא ניגש יותר באמת לשאלה של הערב, איך באמת נחרב בית כזה, כן? ואיך באמת נחרב, איך, לא רק איך נחרב בית, בית מקדש, אלא גם כן איך נחרב הבית של זוג שהתחתן והיה ביניהם פעם אהבה ופעם היו בשלום, איך הוא נחרב? רציתי לשאול משהו, כן? כלב בן יפונה ויהושע בן נון, נכון. והם זכו להיכנס לארץ, נכון. והמורה, כך עם אלוהים, כך צדיקים, חוץ השניים האלה, לא הייתה איזושהי זכות בשביל הדיווח להם היה קרדיט, כן. לא, אבל פה מדובר על הרוב, על הרוב, נכון? אז הם לא זכו להיכנס לארץ, זה גרם לכך שהם היו חייבים עכשיו להיטלטל במדבר 40 שנה במקום להיכנס מיד. זה, התורה מגלה לנו, ממש בגלוי, בפשטות, שיש תוצאות, ישנן השלכות למעשים שלנו. שאדם לא יחשוב, זהו, עשיתי, אני אבקש סליחה, וגם לא, לפעמים יש השלכות חמורות מאוד, דברים שקשים מאוד לתקן, ואם זה חילול השם, זה עוד יותר חמור. אדם צריך להיות אחראי למעשיו, צריך מאוד להיזהר מה שהוא עושה, כי יש לנו בחירה חופשית, ואנחנו עלולים לקלקל. עכשיו, בורא עולם לא ייתן לאדם לעשות מה שהוא רוצה בעולם הזה, להחריב את כל העולם. אבל אם הוא רוצה להחליף את הבית שלו, הוא רוצה להחליף את בית המקדש, יש לו את הזכות, את האפשרות הזאת. כמובן שזה לא, זה לא הדבר הנכון לעשות, אבל הקדוש ברוך הוא לא תמיד מונע את זה. הוא היה יכול למנוע את זה. הקדוש ברוך הוא היה יכול להגיד למשה, תשמע, אני לא מסכים שתשלח מרגלים, כי לא כדאי לכם. נכון? ובכל זאת נתן. כי יהושע גם שלח שני מרגלים, ליריחו. נכון? אבל אז הם היו שניים, לא היה להם אינטרסים כמו שהיו למרגלים הראשונים, זה היה בנסיבות אחרות לגמרי. לא שהתנגדו פה לעניין הזה לבדוק את המצב. אם אתה בא לבדוק באמת לשם שמיים איך להיכנס, מה המצב, אבל למרגלים הראשונים היה פה אג'נדה, וזה לא הנושא של הערב, ולכן מכיוון שהלכו עם אג'נדה, לכן הם נכשלו במשימה שלהם. אז בואו נדבר קצת באמת על איך זה קורה, כי זה באמת מה שחשוב לדעת. איך דבר כזה יכול להיות? הקדוש ברוך הוא אומר, זכרתי לחסד נעורייך, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אזכור לכם את החסד הזה שיצאתם ביטחון מלא, בביטחון מלא, בלי, בקושי בלי אוכל, אחריי במדבר בארץ לא זרועה, נכון? כשיצאנו ממצרים. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אזכור לכם את החסד הזה לתמיד. למעשה, חתן וקלה מתחת לחופה אותו דבר. היא הולכת אחריו, הוא הולך אחריה. הוא יכל לבחור במישהי אחרת, היא יכלה לבחור בבחור אחר, אבל הם החליטו שזהו זה. אז אחד הולך אחרי השני, אז מה קרה פה? לעין נעלמה האהבה. על אופם הם באמת היו קשורים אחד לשני, הוא היה משוגע עליה אפילו. אז איך זה, הייתכן דבר כזה שהאהבה נעלמת ככה? הייתכן דבר כזה, אהבה אמיתית? כן, היא יכולה להיעלם. למה? כי הקשר נחלש. קשר נחלש ביניהם, הקשר הוא זה מה שמחבן בין אנשים, ואם הקשר נחלש, אז האהבה הולכת. אבל למה הקשר נחלש, נכון? כי הקשר בינינו לבין בורא עולם גם כן נחלש. הקשר באמת נהיה רופף, ולאט לאט הרבה יהודים עזבו גם כן את התורה, עזבו את קיום המצוות. זה לא קורה ביום אחד, זה תהליך. אז השאלה היא איך זה קורה. כי אמרתי קודם, מה שמביא לגירושים זה גם כן מה שהביא לחורבן בית המקדש. אז כדאי לנו קצת להבין מה קורה פה. אולי שמעתם, יש מדרש שאומר, כשבא נבוכדנצר, מלך בבל, להחריב בית ראשון, אז הוא התגאה בכך שהוא מסוגל לעשות את זה בזמן קצר, יש לו את כל החיילים, יש לו את כל הכוח. אומר לו הקדוש ברוך הוא, היכל שרוף שרפת, מה אתה מתגאה פה? מה אתה חושב שכבר הצלחת לעשות? אתה חושב שזה אתה שעשית? היכל שרוף שרפת. מה זה היכל שרוף שרפת? אז אני רוצה לשאול אתכם שאלה. אתם יודעים מה זה demolition, נכון? כל יום על הפורום. כן. demolition, באים להוריד בית, הולכים לבנות בית חדש, הולכים להוריד את הישן. האם יש הבדל אם הבית רקוב או אם הבית הוא חדש? מה ההבדל?
בית רקוב יורד. הבית הוא כבר רקוב, הבית הוא כבר הרוס. יש פה הרבה בתים בלוס אנג'לס שמה שאכל אותם זה הטרמייט, נכון? טרמייט לאט לאט אוכל את העץ. אם אתה עושה ככה עם הידיים זה נופל. לא צריך דמולישן גדול מאוד בשביל זה, נכון? נבוכנצר הוא הדמולישן, אבל בשביל מה אתה בא? בית שרוף שרפת, הוא כבר שרוף, הוא כבר אכול מבפנים. כלומר שהעם היהודי הוא למעשה החריב את עצמו. מישהו פה קצת מבין בכדורגל? כן. כל אחד הוא. כן. אז אני רוצה לשאול אתכם, איזה הוא הגול הכי כואב? גול עצמי. גול עצמי, נכון? גול עצמי זה הכי כואב. וזה מה שעם ישראל עשה לעצמו. הם עשו לעצמם גול עצמי, תמיד עושים לעצמם גול עצמי. זה לא שמישהו בא מבחוץ והצליח באמת להתגבר עליהם. הם נחלשו מבפנים, זה כבר רקוב מבפנים. בא אחד ואומר, אני מסוגל, אני אקור. מה זה לא? אם הם היו בסדר, לא היית בכלל חולם על זה, לא הייתי שולח אותך, אומר הקדוש ברוך הוא. אם האויב בא נגדכם, שאני שלחתי אותו. מה פתאום מתחשק לו בוקר אחד לקום, נכון? אלא היכל שרוף שרפת, הכל רקוב מבפנים. אותו דבר בבית רגיל, בית לא סתם נופל, לאט לאט הוא נאכל. לא סתם יום אחד נופל מתמוטט. היה ביניהם קשר טוב, הם אהבו אחד השני, אפילו כיבדו אחד השני, אבל לאט לאט הוא נאכל. ומי שלא תופס את הסימפטונים האלה, את הבעיות מוקדם, אז אתם יודעים מה קורה לטרמייט, אם זה אכול כבר אחרי כמה שנים. שלומי, כדאי לתקן או צריך להחליף? אין מה לתקן, אין מה לתקן. בא לי אחד ואומר לה, אני יכול לתקן, היה לי איזה עץ אכול, הוא שם לי איזה דבק שמשתמשים בו בשביל מכוניות. בנדו, נכון, איך אתה יודע? טוב, אתה... שם לי בנדו ובאמת היה קשה, כמו אבן, אבל זה פייק, זה לא אמיתי, זה נראה כך יפה, אפשר לטבוע אותו, אבל זה לא זה, זה לא העץ. כן, כן. אז זה יחזיק עוד קצת זמן, נכון? אבל זה לא אותו דבר. עדיף להחליף, אבל אם צריך להחליף עץ אחד, זה לא בגדים, מה אם צריך להחליף את כל הבית? אז אם תופסים את הבעיה מוקדם, אז אפשר לעשות ריסוס, אפשר למנוע את זה. אותו דבר עם רטיבות, אותו דבר עם רטיבות. הרטיבות גם מזיקה מאוד לעץ, נכון? ואם לא תופסים את הנזילה הקטנה, נזילה קטנה, אתם יודעים מה זה נזילה קטנה? זה יכול לעלות במאות אם לא אלפי דולרים אחרי כמה שנים, אם אתה לא תופס. בסך הכל זה היה וושר, נכון? לפעמים, וושר, לפעמים בשירותים, נכון, באסלה, זה ממשיך, המים, נכון, יורדים. אם מישהו לא תופס, זה יכול לעלות לו בהרבה כסף. אז מה שיותר מוקדם, אפשר לחסוך גם כסף, גם וג'רס, אחר כך, וכל מיני בעיות. שבגלל הרטיבות, בגלל הנזילה הקטנה הזאת, הכל הולך. ואתם יודעים מה קורה בשיפוצים? ברגע שבאים להחליף את הקיר, זה לא נגמר, הסיפור לא נגמר בקיר. נכון. זה מתחיל עם הקיר, זה ממשיך לגג, וזה ממשיך לרעיתים, אתה צריך להחליף כבר את הרעיתים, וגם את המיטות, וגם את השטיח. וזה באמת חבל מאוד. בנישואים, אם לא תופסים מיד את הבעיה, אם לא הולכים להתייעץ עם מישהו, באמת זה נהיה יותר קשה, לאחר 15 שנה, אני ממש כל שבוע, לא עבר, עכשיו ממש בזמן האחרון יש פה מגפה וממש מכה של גירושים, שפשוט קשה מאוד לגשר ביניהם, קשה מאוד, הלך כל הרגש, נעלמה כל האהבה, כל אחד כבר לא רוצה את השני, לא מעוניין בשום פנים ואופן לעשות שלום, זהו נגמר. ובאמת קשה, מה אפשר לעשות? איך אפשר לשכנע אותם? הלכה כל האהבה, נעלמה. כי לאט לאט זה נאכל על ידי הטרמייטס, נכון? על ידי הנזילה הזאת, בדרך כלל זה מה? זה שטויות. זה שטויות. זה שנאה של חינם. זה של כלום. תזכרו את הנקודה הזאת, כי אני אחזור על זה כמה פעמים. בדרך כלל בעיות זה על כלום. זה אמא שלך, וזה אמא שלך. נכון, ממש בעיות של... למה שניתן להם להחריב את הנישואים שלנו? למה? נכון? אז זה בעיות קטנות, זה הכל שנאה של חינם. זה בכי של חינם. זה טענות חינם. טוב, מתי זה התחיל? אמרנו שזה היה תהליך איטי, זה לא ככה. זה לא קרה ככה, יום אחד עם ישראל יורד. זה התחיל מרחבעם. אתם יודעים מי זה היה רחבעם? הבן של שלמה. כתוב בזוהר שבימי שלמה המלך, הירח היה בשיא שלמותו. מתי זה
מתי הירח בשלמותו, באיזה יום בחודש? ביום ה-15. 15 דורות עברו מאברהם אבינו עד שלמה המלך. המצב הרוחני, ברוך השם, של העם היהודי התחיל לעלות, והוא נהיה מלא, הגיע לשיא שלמותו בתקופה שלמה המלך. בית ראשון. ואז מה קורה בסוף החודש לירח? נפגם, לאט לאט יורד. פגימת הירח, כך אומר הזוהר. זה התחיל מרחובעם, העם היהודי מתחיל לרדת. ומה באמת, מה באמת קרה? מי שקורא קצת בתנך, מה באמת קרה? אז התנך מתאר שמרחובעם עד צדקיהו, שזה חורבן הבית, מה עשו לצדקיהו דרך אגב? לקחו אותו לבבל. מה? עברו אותו. אז גם זה צריך להבין, למה עברו אותו? עוד מעט נבין. אבל באמת עברו אותו. 15 דורות, זאת אומרת, מרחובעם עד הגלות, הירח מתחיל להיפגם, העם היהודי מתחיל להיחלש, וזה הכל בגלל שבדור של רחובעם כתוב, היה שרה כי לא הכין ליבו לדרוש את השם. עשה את הרע כי לא הכין ליבו, הוא לא התכונן, הוא לא הכין את עצמו לדרוש את השם. צריך להבין, מה זה לא הכין את עצמו? דוד המלך אומר, ואנחנו אומרים את זה בתפילה, ואכן לבבם אליך, תכין את הלב שלהם. עבודת השם דורשת הכנה. אדם לא סתם עושה מצוות, וכך הוא מתחבר לבורא. הוא צריך להתכונן, הוא צריך להבין מה שהוא עושה. כמו שאומרים חז"ל, עשה דברים לשם פועלם. אם אתה מתחתן, תתחתן בשביל הסיבות הנכונות. אם אתה עכשיו חושב לעלות לארץ, תעלה בגלל הסיבות הנכונות. כי אם אדם יהודי עולה סתם כי הוא חושב, זהו, נמאס לי פה, בוא ננסה בארץ, אז הוא יתאכזב. הוא יראה שם בורוקרטיה שלא ראה בחיים שלו. הוא יראה שם כל מיני אנשים שאומרים לו, זוז כבר אדוני, מה אתה עומד פה בדרך? אתה מפריע לי. הוא אמריקאי כזה, זה באמת יכניס אותו לשוק ברגע שהוא ישמע פעם ראשונה את הצבר, נכון מדבר אליו. ואם הוא ילך למשרד הפנים, אין לי זמן משלך, תבוא מחר. אני הולך את הביתה כבר, אבל יש עוד 5 דקות. כתוב פה עד 4, זה... יש עוד 5 דקות. לא... אתם רגילים לזה? מי שעולה לארץ, לא בגלל הסיבות הנכונות, באמת, זה קשה מאוד, בפרנסה, וזה לא קל להיות בארץ. אבל מי שעולה בגלל שהיא ארץ ישראל, היא ארצנו הנחמדה, נכון? ארץ אבותינו, חושב, הוא אידיאליסט, רוצה לבנות את הארץ, רוצה באמת לעבוד קשה ולתרום, אז יש לו סיכוי יותר טוב. זה לא 100% בטוח. תלוי מה הוא, אם הוא יתקל עם מס הכנסה. כי אוי ואבוי, מי שעובר את מס הכנסה, אז יש לו עוד סיבה לעזוב. כן, מס הכנסה זה כבר סיפור בפני עצמו. אני עד היום לא מבין אותם, אני שומע את זה מהרבה, תגידו לי אם זה נכון או לא. באים אליך לעסק, והם אומרים לך כמה הרווחת. אבל אני יכול להוכיח לך שלא. לא, אתה כן, אנחנו נגיד לך כמה הרווחת. אנחנו נגיד לך, ואם לא, אתה מסתיר את זה. עושה לך הזנות לטלפון, תקנו לך בפינה. כן. אז באמת זה קשה מאוד. רגע, זה בחירה חופשית של העם, או זה עונש של... גם זה, גם זה וגם זה. כן. הבנתם? אז מי שלא יעלה בגלל הסיבות הנכונות לארץ, באמת יהיה לו קשה מאוד. אותו דבר עם נשואים, מי שלא מתכונן נכון, מי שלא עושה הכנות. אז עבודת השם... עבודת השם עשה דברים לשם פועלם, אם אדם מקיים את המצוות, הוא יודע מה שהוא עושה פחות או יותר, הוא יודע מה התועלת של, קיום המצווה, אז הוא לא ירים ידיים כשיהיה לו קשה, הוא לא יברח מזה כל כך מהר, הוא מבין שיש איזה תועלת וזה חשוב לילדים שלו, אז זה שונה לגמרי. אז לכן עשה דברים לשם פועלם, חשוב מאוד שאדם יכין את עצמו לעבודת השם. ועל זה ביקש דוד באמת, וכן לבבם אליך, שהקדוש ברוך הוא ישפיע עלינו, שנרצה באמת להתקרב ונרצה באמת לעבוד אותו כמו שצריך. אבל אצל רחובעם יש כבר השפעה של עבודה זרה, יש פה כבר השפעה מכל אלה שהיו מסביב העם היהודי, שגרו באזור שם, היו עובדי עבודה זרה, וכמובן שזה גם השפיע. אז לאט לאט העם היהודי, לא כולם, התחיל להיחלש, התחיל כלומר... לא לקחת ברצינות כל כך את המצוות, ולאט לאט התעניינו גם כן בתרבות של הגויים מסביבם, וזה השפיע, כמו שהיה בבית שני, היוונים מאוד השפיעו על המתייוונים, יהודים שבאמת מתוך סקרנות, או פשוט מתוך שעמום, מכל מיני סיבות, הלכו ובדקו, מעניין, מה זה?
ולאט לאט אמרו, זה לא כל כך נורא, אני עדיין יכול להניח תפילים בבוקר וללכת לג'ים עם היוונים, הלוא הם עשו ג'ים. בערב, מה הבעיה? הבנתם? אז ברגע הראשון אין שום בעיה, אבל לאט לאט הזיקה ליהדות נחלשת. וככה זה התחיל, זה הכל מחוסר הכנה. עכשיו, אומר ירמיהו הנביא, לכן, נירו לכם ניר ואל תזרעו אל קוצים. פסוק ממש יפה שאומר לנו הרבה, נירו לכם ניר, אתם יודעים מה זה ניר? כשחורשים בשדה, אז צריך לחרוש, אבל איך חורשים? ואל תזרעו על קוצים, צריך קודם כל לנקות, לנקש את הקוצים, צריך לסלק את הסלעים, צריך לעשות עבודת ניקיון, הכנה, בדיוק, בדיוק, כמו שאמרת, הכנה לפני שחורשים, כי אם לא עושים את הכנה, זה לא יצא טוב, לא יגדל, נכון? היבול יהיה באמת לא גדול. אי אפשר באמת ולא כדאי להשקיע כל כך הרבה כוחות מבלי קודם כל לנקות. הקוצים האלה זה המידות הרעות שיש בין בני הזוג, ספקות באמונה, שזה, והם, כל אלה הם הפרעות. אדם שיש לו ספקות, שיש לו משקעים מהעבר, זה יכול להפריע לו בנישואים, אין ספק. אדם שהוא קמצן, אדם שהוא עצלן, אוהב אבוי אם האישה היא עצלנית. זה יותר גלו אם האישה היא עצלנית יותר מהגבר. כי היא זאת שדואגת לילדים, היא זאת שמכינה ארוחת ערב. זה, שוב, זה לא טוב ש, שלא הוא עצלן ולא היא, אבל אם האמא עצלנית זה באמת לא טוב. זה יכול להרוס את הבית. ואם הבעל אומר, זהו, זה, אני נמאס לי כבר, אני לא מסוגל, אני עובד קשה מאוד, אין לי זמן לטפל בבית, גם להיות טבח, גם להיות לבש, גם לעשות הכל ניקיון. ויש, אתם יודעים שישנם מקרים כאלה, וזה קשה מאוד. אז אם לא עובדים על המידות, על החולשות, על הבעיות הללו, לאט לאט זה מה שגורם, אין פה הכנה, לא הכינו את עצמם, וזה לאט לאט מחרסם בבני הזוג, מאוחר יותר באמת קשה, באמת קשה לתקן. אז הכנה אחת דורשת מאדם לנקות את עצמו, לסלק את הספקות, לדעת מה בדיוק הוא עומד לעשות, אני עומד להתחתן, אני רוצה להצליח, אני רוצה באמת לבנות בית, אני עולה לארץ, אני באמת רוצה להיות חלק מהבנייה בארץ. אז יש פה הכנה במחשבה, כלומר יש לו את הכוונה הנכונה, יש לו גם כן הכנה בזה שהוא עובד על עצמו לנקות את הקוצים שיש בו, ויש פה גם כן עוד דבר שחזל מאוד מעודדים את היהודי תמיד לשאוף להתעלות רוחנית. אדם תמיד צריך לשאוף להתעלות, כמו שבביזנס, בעסקים, אדם בדרך כלל רוצה להגדיל את העסק, להתפתח, לפתוח אולי עוד סניף, נכון? אז גם כן בעבודה הרוחנית אדם צריך לשאוב לכך. כמו שאומר הפסוק, אור החיים למעלה למשכיל, אומר משלי. אור החיים למעלה, מי שיש לו שכל, אז תמיד שואף להגיע למעלה. כי אין כיפאון, אין נשאר אותו דבר. אם לא עולים, יורדים. ראש השנה עוד מעט מגיע, אנחנו נעשה חשבון נפש. אנחנו מקווים שאנחנו התקדמנו מבחינה רוחנית. אנחנו קצת יותר מכירים את הדעת, יותר מרגישים, יותר קשורים אליה, יותר מקיימים, יותר מחוברים, או הפוך חלילה, התרחקנו, עושים פחות, גם לא רק בדד, בחיי נישואים, אדם צריך לעשות חשבון נפש, כל לילה, אבל לפחות פעם בשנה, ואם הוא לא מתקדם אז הוא ניסוג אחור, אין דבר כזה להישאר אותו דבר, האדם לא נשאר אותו דבר, או עולה או יורד, אז לכן אם יש לו את השאיפה תמידית, שאיפה תמיד, להתעלות, להתקדם, זה תמיד יעזור לו. בחיים. פה מדובר שוב על מבחינה רוחנית, אבל גם זה גם נכון בעסקים, רק שבעסקים האדם מוגבל לפי מזלו, הוא לא יכול להתקדם כמה שהוא רוצה. סטארבקס התקדם, יש להם מזל, אבל גם עכשיו הוא סוגר, נכון? מלא חנויות. זה המצב, נכון? זה לא תלוי באדם, זה לא תלוי בחברה, מה היא רוצה לעשות. היא רוצה, אבל זה לא עוזר, נכון? האדם מוגבל בגלל המזל שלו, הוא לא יכול לעשות כמה כסף שהוא רוצה, אבל מבחינה רוחנית אין מגבלות כמעט. כעת נבין מהי החשיבות של כוונה במצווה. כשאדם עושה ברכה, הוא מברך. של מה הוא מברך? זה מכין אותו לדבר הזה שנקרא אוכל, אכילה. אני לא סתם אוכל כדי להתקיים, אני אוכל כי אני רוצה באמת, זאת השם, לחיות, לקיים את מצוות הבורא, אני רוצה להישאר בחיים. ואני מודה לו שהוא זה שנתן לי את האוכל, הוא מקור הפרנסה. אז הכוונה הפשוטה הזאת בברכה היא לא רק הודיה
היא לא רק הודעה, אסור להיות כפוי טובה, צריך להגיד תודה רבה. זה, חוץ מזה, זה גם הכנה נפשית. זה עושה משהו לאדם. דיברתי למשל היום אצלי בבית הכנסת על העניין של לשון הרע. יש אנשים שיש להם בעיה עם לשון הרע. ההוא עשה לי כך וכך, ההוא כזה וכזה. מדברים על כולם. איך באמת מתגברים על לשון הרע? על ידי מידת הענווה. מידת הענווה אומרת לאדם, תשמע, אתה לא the best. אתה, גם לך יש חולשות. גם אתה לא מושלם. אז במקום שתתחיל לדבר על אחרים, שהם כאלה וכאלה, תסתכל על עצמך. אדם שעובד על הענווה, הענווה הזאת תעזור לו עם הלשון הרע. היא תלמד אותו לדון כל אחד אחד זכות, שזה לא כל כך כמו שאתה חושב. אם זה עזרה, כלומר אני מבקר. אספר לך משהו, אותו אדם שהוא רמאי נוכל. זה משהו אחר. יש הלכות בלשון הרע. יש הלכות בלשון הרע, אחד שבא להתייעץ איתך עם להיות שותף של ההוא, או אם לעשות את השידוך עם הבת שלה, ואתה יודע דבר שבאמת לא טוב עליה, אז יש בזה הלכות. כל זמן שאין לך פה אינטרס, כל זמן שאתה אובייקטיבי, אתה אומר לו, זה לתועלת שלו, לטובתו, נכון? וזה דבר אמיתי, ואתה לא משקר ומגזים, אז מותר, לא רק מותר, אתה חייב להגיד לו, נכון? אתה רוצה שהוא ייקשל, נכון? שהוא יפסיד, נכון? אז יש בזה הלכות. אבל כדי להתגבר על על המידה הזו של לשון הרע, שאנשים נוטים לדבר, ויש כאלה שאוהבים את זה, אדם צריך ללמוד על מידת הענווה. וגם זאת, הכנה. זאת אומרת, איך באמת להתגבר על כל המידות הרעות שיש באדם. אבל בלי הכנה, זה לא יבוא לבד. אז זה העניין של הברכה. כשאנחנו מברכים על דבר שאנחנו אוכלים, וגם אם זה לא על דבר שאוכלים, זה שחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, לשמוע, בין אם זה כשמיעת השופר, לא משנה, כל מצווה, הכוונה, הברכה מעוררת את הכוונה, והיא מזכירה לנו מה בדיוק אנחנו עומדים לעשות פה. אנחנו עומדים פה לקיים מצוות השם, מצוות הבורא, נכון, לכל מצה, נכון, לקדש על היין, לא משנה, זה כל העניין של הברכה. הברכה היא הכנה, והיא הכנה טובה לקיום המצוות. עכשיו, אם אדם באמת עושה הכנה כמו שצריך, זה יעזור לו בתחום אחר לגמרי. אחת הבעיות שהכי מפריע לבני אדם זה העולם החומר הזה. העולם החומר. עולם החומר מבלבל אותנו. הוא מבלבל. כי אדם רואה את עצמו בעולם פיזי, והוא חושב שזה מה שיש, וצריך להשקיע ולבנות בית ולקנות אוטו וללכת ולטייל. זה מבלבל, כי אנחנו חיים בו. הוא מבלבל, כי האדם הוא חומרי, חוץ מהנשמה שלו. אז העולם הזה מבלבל. אם אדם עושה הכנות נכונות, כלומר שהוא תמיד מכין את עצמו בכל מה שנוגע לדברים הרוחניים, אז הוא לא רק מקדיש להם זמן, הוא לא רק מחשיב אותם, אלא הוא מגדיר את הדבר הזה לעצמו. הוא מזכיר לעצמו שהנה, יש פה עוד עולם, יש פה עוד דבר, יש פה מצוות, יש פה עבודת השם. אז הכנות מזכירות, הכנות מעוררות, הכנות מחדירות לאדם שהדבר הזה הוא דבר חשוב, דבר רציני. מי שבא להתפלל, שמתם תפילים, רץ לעבודה, הוא לא הכין את עצמו, הוא כאילו לצאת ידי חובה. זה all, I gotta get it over with, כמו שאומרים באנגלית. ברכת המזון, הוא בכלל לא שומע את עצמו. הוא לא הכין את עצמו, הוא לא החדיר לרגע, האם פה הייתה איזו פעולה שהזכירה לו שזה דבר חשוב? לא. הוא עשה את זה מתוך שגרה, אז אין לזה כל כך הרבה תועלת. יבוא יום אחד ויגיד, לא צריך את זה. הבנתם? כי הוא לא מבין מה שהוא עושה. הוא לא מתייחס על זה ברצינות, הוא לא מכין את עצמו. זה דבר חשוב מאוד. תראו לעצמכם שזוג, או באמת אומר אחד לשני תחת החופה, במקום הרי את מקודשת לי, במקום רק לקרוא את הכתובה ולהגיד את הברכות, ובמקום סתם לשמוע איזה דרשה מהרב, אנחנו שנינו מקבלים על עצמנו להצליח בכל מחיר שלא יהיה. אנחנו רוצים להצליח בנישואים שלנו. אני, דרך אגב, אני עוד לא שמעתי את זה כמעט מאף זוג, שאחד יגיד לשני, בואו נתחייב אחד לשני. לא בפני כולם. You love me? Do you love me? נכון? לא, לא דברים כאלה. לא התחייבות סתם. באמת, בהם, בשקט, עושים חוזה ברצינות. נכון שאנחנו שנינו רוצים להצליח, לא משנה, אנחנו לא ניתן לאף אחד לקלקל לנו את הנישואים, לאף אחד לא להפריע, לא לאבא שלך, לא לאמא שלך, לא לאבא שלך, לאף אחד, כי זה חשוב לנו מאוד. אני חושב שאם באמת זוג באמת עושה את זה, קודם כל זה מראה שהם באמת ברמה רוחנית די גבוהה, כי הם מבינים את העניין שזה לא סתם אהבה עיוורת, זה לא תשוקה,
זה כבר יש פה משימה, אנחנו עומדים לבנות משהו ביחד, לא רק כמו מה שיש בסרטים בהוליווד, התאהב בה, לא, אלא באמת יש פה עבודה צוות, זה יכול לעזור להם, כי הם עשו פה הכנה, הם באמת התחייבו, כי למרות שהכתובה זה גם התחייבות, אבל כמה אנשים חותמים לך לחוזה ומפרים את החוזה, מה זה שווה? זה הנייר לא שווה, נכון? זה כלום. אבל התחייבות אמיתית זה בא מבפנים. האדם באמת יודע שהדבר הזה זה רציני, ואם באמת יום אחד הוא מגלה איזה חלשה היא, היא באמת אישה חלשה כזאת, אני לא ידעתי שעד כדי כך באמת לא בא לה לעשות את זה וקשה לה, אז מה הוא יגיד? הוא יגיד, טוב, אני צריך לרחם עליה, כי כנראה אני התחתנתי איתה לעזור לה, כי אני העזר כנגדה, והיא תהיה העזר כנגדי. פה זה הסתכלות נכונה, הסתכלות בריאה. זה לא אומר שהיא לא טובה, זה אומר שהיא צריכה אותך, אם היא כזאת, ואתה צריך אותה בגלל שאתה כזה. זאת הסתכלות נכונה, זאת השקפה בריאה, שאתה מסתכל, לא, אני עכשיו תקוע איתה, נכון? מה אני אעשה? אולי אני אחליף אותה, ישנם אולי איזה רוסיות יותר טובות, יותר צעירות, יש כאלה שחושבים ככה. אבל זה אמא של הילדים שלך, מה זה לא, מה זה לא? לא, היא תסתדר לבד, אני אשלח לה צ'ק כל חודש, היא לא, היא לא. ראיתם מה? אבל אתה לא רוצה לרחם עליה? מה, אם היא... זהו, אתה זורק אותה ככה? צריך מאוד להיזהר, כי זה מראה שאדם באמת רק חושב, בדיבורים, בהתנהגות הזאת, מה הוא מגלה לנו? שהוא חושב רק על עצמו. הוא רקוב מבפנים, כן, נכון? כן. וזה באמת, אדם כזה, כלומר, התחתן כבר מידות כאלה, שהוא באמת חשב על עצמו. ומה זה אמור לי, אנחנו... שוב, אני חוזר פה על נקודות שכבר דיברנו בעבר, על בנושא הזיווגים, שהניסויים זה למעשה ללמד אותנו להתחשב, להיות, שיהיה אכפת לנו מהשני, לתת, זה לא, להעניק, זה לא רק לקבל. אז הנה, חבל, אתה לא למדת את זה, נכון? אז לכן, ברגע שישנה הכנה, אדם יכול להתקדם, הוא יכול לעשות את הדברים נכון. אם אין את ההכנה, זה עלול להתקלקל. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. אולי דיברנו על כך, לא זכור לי, אבל אני דווקא אוהב את המשל הזה, משל נחמד מאוד. מה ההבדל במזג האוויר בין סיאטל לפיניקס? מישהו פה יודע? תמיד יש פיניקס. מה זה? סיאטל תמיד שמחה. אז שלומי, אז צריך בסיאטל צריך לשים ממטרות בגינות? לא, לא. נכון, כי יורד גשם כל הזמן. כמה אנשים, מצב רוח לא טוב. זה משהו אחר. בפיניקס אם אין ממטרות, אז הכל יתייבש. מישהו פה רוצה להשקיע בגינה שלו בלי לשים ממטרות שם? אני לא חושב, לא מומלץ. בלוס אנג'לס זה חצי חצי. יש קצת גשם, נכון? אבל צריך גם ממטרות מדי פעם. תדעו לכם שבנישואים, יש כאלה שיש להם מזל. באמת, זה מזל מהשמיים, מתנה מאלוקים. בני הזוג הם כל כך טובים אחד עם השני באופן טבעי. הוא רק מסתכל עליה בעין אחת כזאת, היא כבר יודעת בדיוק מה שהוא רוצה. היא מסתכלת עליו ככה גם כן, הוא כבר מבין, בלי מילה. לא, אחרי אפילו שנתיים שלוש זה יכול להיות. יש פה טלפתיה, יש פה כימיה טובה. אני קורא לזה crazy glue. אחד לא יכול בלי השני. איזה יופי, נכון שיש דברים כאלה? נכון, ראיתם, שמעתם על זה? לפחות בספרים? ידע שיש. יש את זה. ויש מקרים אחרים שהיא מרוקאית והוא בוכרי. מה זה משנה? זה שני עולמות. שני עולמות. מישהו, אני רואה שאף אחד לא שואל פה שאלה. למה הרב היום מזכיר בוכרי ולא פרסי? אני בדרך כלל מזכיר את הפרסים. בדרך כלל אני אומר פרסים. אמרתי היום, אני כבר לא ירד על הפרסים. היום אמרתי קצת שינוי, בוכרי. שני עולמות. שני עולמות, נכון? שני עולמות. זה רוצה אושפלו וזה רוצה קוסקוס. נכון? שני עולמות. האם הם יכולים להסתדר? כן, למה לא? יש כימיה טובה, לא רק בגלל שמתפשרים. אם הם רוצים ואם הם משקיעים. ממטרות קצת, קוראים לגנן פעם בשבוע, נכון? עושים מה שצריך לעשות. למה גנן? כי לפעמים האישה צריכה עוזרת. נכון שהיא לא מסוגלת לעשות. יופי, אתה רוצה להצליח, תביא עוזרת. אז יעלה לך עוד $50, $70 בשבוע. אז ככה התגברת על הבעיה הזאת שהיא לא מסוגלת לדברים מסוימים.
נכון, יש כל מיני פתרונות. אם רוצים להצליח, יש פתרונות. מה זה דורש? להשקיע. תשקיע, נכון, פה זה לא, תשמע, בוכרי ומרוקאי, מה אתה רוצה? זה שונה. משום מה, אני אף פעם לא הבנתי למה הונגרים דווקא רוצים תימניה. הונגרים, תימניות, אבל הרבה התחתנו ככה. זה האוכל. אבל יש ביניהם שהצליחו, כי הם לקחו את הנישואים ברצינות, אולי יש להם מידות טובות, עשו הכנות, ויש ייתכן שגם כן התימנים, אתם יודעים, הם יותר אדישים, מבין? ולא אכפת להם כל כך הרבה מדברים מסוימים, ולכן יכול להיות שזה מצליח איתם, אני לא יודע. איך שלא יהיה, הכל זה מהשמיים, זיווגים זה מהשמיים, אבל האם אפשר לשמור על הנישואים? להתחתן קל מאוד, הולכים תחת החופה, הרי את מקודשת לי. גם נגמר הסיפור. אבל האם, אתם זוכרים, דיברנו על כך, איך להישאר נשוי. זה יותר טריקי. איך זה? הרבה יותר קשה. כי לא כולם יש להם את הקרייזי גלו הזה, שבלי ממטרות הכל צומח, הכל גודל, הכל יפה. יש כאלה שזה דורש להשקיע, באמת להשקיע הרבה מאוד. אבל אם משקיעים, זה מניב פירות. טוב. כן. אז עכשיו, לכן מי שמכין את עצמו נכון, יכול להתגבר על כל הבעיות, הוא יכול להיות אדון על עצמו ולא לא להיות עבד של החומר. אז לכן הבנתם, כל העניין של ההכנה של ההשקעה דרושה לנו, בין אם זה בנישואים, בין אם זה בדת. עכשיו, אם אדם לא מתגבר על החומר, אתם יודעים מה יקרה לו? הוא עלול לבוא לשיקולים מוטעים. ועל זה אני רוצה עכשיו לדבר, מה זה שיקולים מוטעים? בקצרה, שיקול מוטעה זה שאני הופך את העיקר לטפל, ואת הטפל לעיקר. תזכרו את המשפט הזה, שיקול מוטעה זה שאני לוקח את הדבר שהוא עיקר ועושה אותו לטפל, ומה שהוא טפל אני עושה אותו לעיקר. דוגמה, מי שזוכר, לפני כמה שבועות קראנו בתורה שבני גד, חצי מנשה וראובן, אומרים למשה רבנו, אנחנו לא חוצים את הירדן, אנחנו לא חוצים את הירדן, פה יש הרבה מרעה לבקר ולצון שלנו בארץ הגלעד. אתם יודעים איפה זה ארץ הגלעד היום? מול בית שאן, אחרי גשר אלנבי. נכון? אתם עוברים וחוצים את הירדן, מהצד השני של הירדן, זה מקום פורה, כמו בית שאן, ממש זה דומה מאוד. אז הם אומרים למשה, אל תחשוב, כמו שהוא חשב באמת, שאנחנו לא רוצים להילחם עם אחינו ולכבוש את הארץ, אנחנו נעשה את זה, אבל קודם תן לנו להתיישב פה, אנחנו נבנה גדר לצון, ואנחנו נבנה בתים לבנים, לילדים. אחרי שמשה הבין מה שהם רוצים לעשות, הוא אומר בסדר, אבל הסדר שלכם לא נכון. לא בונים גדר לצון ואחרי זה בתים לילדים. קודם כל בתים לילדים ואחרי זה גדר לצון. כי הילדים זה העיקר, והצון זה לא העיקר. אז הוא שינה להם את הסדר. הם עשו את העיקר תפל ואת התפל עיקר. עכשיו בואו תראו דוגמה נוספת בזמן בית המקדש. הייתה פעם תחרות בין כהנים לקיים מצוות תרומת הדשן. כשהאפר של הבהמות שהיו נאכלות על המזבח, האפר היה מצטבר, היה מצווה להוריד תרומת הדשן, להזיז, להוריד ונקות. אז מצווה, אז היו מתחרים, מי יעשה? אז איך הם היו מתחרים פעם? הכהנים היו רצים, היו רצים, ומי שהגיע הראשון, כמו אולימפיאדות, נכון? הוא זה שניצח, הרוויח, בסדר. פעם רצו שניים, אחד הקדים את חברו, השני ראה שהוא מקדים, הוציא סכין ותקע לו את הסכין, דקר אותו. מה קרה פה? מה קרה פה? לא, היה פה רצח, נכון? רצח זה דבר חמור? תרומת הדשן זה מצווה חשובה? מה יותר חשוב? הרצח עשה את העיקר תפל, ואת התפל שזה המצווה של תרומת הדשן, העיקר, וזה לא נגמר הסיפור בזה. עכשיו בואו תשמעו את אבא של זה שנרצח. אבא של זה שנרצח ניגש ומסתכל שהבן שלו מפרפר, הוא עוד לא מת. הוא אומר לכולם, ברוך השם, הסכין לא תמה. עוד אפשר להוציא את הסכין, הסכין לא נתמה. זאת אומרת שהרצח באותו דור היה נחשב לכלום. שפיכות דמים, נכון? בית ראשון, נכון? עשו את התפל, עיקר. זה דברים תפלים לעומת זה. העיקר זה חיים, חיים, חיים זה יותר חשוב, נכון? רצח זה דבר חמור מאוד, זה גרם לבלבול. עכשיו תבינו מה זה העיניים של צדקיהו המלך, שהוציאו לו את העיניים, נהיה לו חושך,
כי הם חיו בחושך, חיו בבלבול, זה הכל סמלי. כלומר, מה שהוציא לו את העיניים זה הכל מידה כנבין מידה כמובן, אבל יש פה עניין אחר, הוא המלך, הוא העיניים של העם, אבל כולם אוכלים בחושך, כולם מבולבלים, עושים מהעיקר תפל מתפל עיקר. זה מה שקרה אז. כשאנשים מבולבלים לא יודעים להתאבל, על מה להתאבל, על מה להצטער. האבל של בית המקדש הוא שונה מאבל אחר. אנחנו הולכים לנחם מישהו, המקום ינחם אתכם, תנוחמו מן השמיים, נכון? כי אנחנו לא יכולים להחזיר לו את הנפטר. זה סוג אחר, זה השתתפות, אני משתתף בצער שלך. מה זה אבל על בית המקדש? אבל אמיתי צריך להיות מה אני עושה כדי לבנות, כדי לתקן. זה לא דבר עבוד. הוא נפטר, כאילו יעני, זה לא, הוא גם לא עבוד, אבל כאילו הלך, זהו. לא, זה לא דבר עבוד. מה אנחנו עושים עכשיו? כי אנחנו עכשיו יושבים יום ראשון, בוכים, שמים, מתאבלים. מה צריך לעשות כדי שנזכה לבנות את הבית מחדש, כדי שהמשיח יבוא? אז מי שמבולבל, לא יודע מה לעשות. דבר ראשון שהוא צריך לעשות, זה להבין מדוע זה נחרב. מדוע נחרב הבית? אז אני אתן לכם משל. הגמרא אומרת, היה מישהו שנאבד לו מרגליטה. מרגליטה זה אבן חן, פנינה. האם קרה משהו לפנינה הזאת, לאבן חן הזה? כלום. הוא סך הכל נאבד לבעלים שלו. אבל הוא לא השתנה כלום. לא קרה לו כלום. הוא נשאר אותו דבר. אומרים לנו חז"ל, אותו דבר עם בית המקדש. אתה רוצה לדעת על מה להתאבל? תבין מה נחרב פה. זה לא הבית. זה אנחנו נחרבנו. הבית, ירושלים בקדושתה, היא אותו ירושלים. ירושלים לא קרה לה כלום. זה אנחנו שנחרבנו. סך הכל חורבן הבית זה ביטוי לחורבן של עצמנו, שהעם היהודי נחרב, נחלש, התרחב. זה אמור לתת לנו ביטוי. כפי שדיברנו על כך הרבה פעמים, כשאנחנו קוראים, שרואים כל מיני דברים שקוראים לנו בארץ, בעולם, צריך לשאול את עצמנו מדוע זה קורה. זה לא סתם מקרה. יש פה חשבון. פה, עצם העובדה שהבית הזה נחרב, זה לא אומר שאנחנו לא בסדר, ואני אומר את זה לכל אלה שמתגרשים. ברוב המקרים ישנם כמה יוצאים מן הכלל, מי שמתגרש נכשל בחיים. לא משנה אם הוא צודק או לא, זה כבר לא משנה. ייתכן שבאמת הוא צודק, שכדאי להתגרש לטובת הילדים, לטובת עצמו, לא משנה. הוא לא יכול לסבול, אי אפשר לדרוש ממנו שיסבול, אבל נכשל. נכשל, כי ייתכן שאם היית עושה את הדברים הנכונים, או אם את או שניכם, הייתם מונעים את הדבר, נכון? אז לכן, ירושלים לא נחרבה, זה אנחנו נחרבנו. ובני זוג שאין להם את הכלים הנכונים, הם לא עושים את ההכנות הנכונות, יהיה להם קשה מאוד באמת לבנות מחדש את הנישואים. אבל אני תמיד אומר, אפשר תמיד לעשות פרסה. הקדוש ברוך הוא מקבל אותנו בתשובה, אז בוודאי שבני הזוג יכולים גם כן לקבל אחד את השני בתשובה. גם אחרי 20 שנה שלא יסתדרו, בתנאי אחד חשוב מאוד. התנאי הוא כזה, כתוב בספרים, בספרי הקבלה, שכשנחרב הבית, אז מי פה התחזק מכל הסיפור הזה? הסתרה אחרה, הכוחות החיצוניים. הם התחזקו מאוד ברגע שהלכה כל הקדושה הזאת. הדרך היחידה שאפשר באמת לבנות בית מחדש שכבר נערוס, זה על ידי שמחדירים בחזרה את הקדושה. אם מחדירים לבית קדושה, אז הסתרה אחרה בורחת. היום, לצערנו, יש סתרה אחרה. ברגע שיש בתוך ירושלים, לא בתל אביב ולא ברמת גן, בתוך ירושלים יש מצעד תועבה, מה זה אומר לכם? שעדיין משהו רקוב, משהו מקולקל פה, שהם יכולים לעשות דבר כזה בתוך ירושלים, להביא את התאומה הזאת? שוב, מי שלא מאמין בתורה יכול להגיד מה שהוא רוצה כמובן, שזה זכותו וזכותו וזכותו ושוב זכותו. אבל מה עם הזכות של אלה שמאמינים בתורה? ובשבילהם זה ממש חילול השם גדול ונורא. מה, בשם הדמוקרטיה שהיא מקודשת יותר מהתורה, צריך לשתוק? צריך להרשות את זה? אסור. כי מי ששותק, סימן שהוא מסכים עם זה. הוא חייב להוקיע את זה, הוא חייב להתנגד לזה, כי אם הוא לא מתנגד, יבוא יום, הוא יסכים, והבן שלו גם יהיה אחד כזה. אז אנחנו חייבים להוקיע, וחייבים באמת למחות בזה, שזה נוגד כל מה שכתוב בתורה, וזה כואב לנו, ואנחנו מצטערים על זה. אם זה לא יפריע לנו, אז אנחנו נהיה אדישים לזה, ואנחנו נקבל את זה, וככה זה קורה עם כל דבר אחר. כל דבר שוויתרו עליו בתורה, זה בגלל שבאיזו תקופה, איזה דור, היו אנשים שוויתרו,
שנחלשו, שלא אכפת להם, ולאט לאט זה נהיה מקובל בחברה ככה. זה לא קורה ביום אחד, זה לא קורה אפילו בשנה אחת. זה לוקח קצת זמן, אבל מישהו פה ויתר. אבא ואמא שלהם, של אלה, ייתכן ולא גדלו עם זה. אבל זה לא גדלו עם זה בגלל שסבא וסבתא אולי ויתרו על זה. מישהו פה ויתר, מישהו פה נחלש, מישהו פה התרחק. נכון שישנם כאלה שגדלו בבתים דתיים גם כן, שנחלשו, כי יש להם יצר הרע גדול מאוד, הלכו לסמים והידרדרו. גם זה קורה, כי תמיד יש את היצר הרע. אני לא אומר שמי שגודל בבית דתי הוא מחוסן, נכון? זה לא אומר, שום דבר לא בטוח, אבל לפחות יש לו את הקדושה, יש לו בית נורמלי. זוג שמתגרש, מהם הסיכויים שהילדים יתגרשו? יותר גבוהים, יותר גבוהים, לא בטוח. ייתכן שהנשמה הזאת שגדל בבית הרוס, הפוך, יהיה בדיוק ההפך, יהיה בל למופת. נכון ששמעתם סיפורים כאלה? ילד שגדל בבית הרוס, נהיה בל ואבא למופת. דווקא זה חישל אותו. אבל בדרך כלל זה לא נכון. רוס קטן מאוד. נכון, נכון, נכון. הסטטיסטיקה מראה סיכויים שדיברנו בבית שגרשו? כן, נכון, כן. אז אם לא נתאבל כראוי, אם לא נצטער כמו שצריך, זה סימן שאין לנו את הכלים לבנות את הבית. אדם שלא מתאבל על חורבן בית המקדש, אדם שלא אכפת לו מזה, אז איך הוא יבנה? מי שלא מצטער על כך שהנישואים שלו מתפוררים, קשה לו מאוד, אין לו כמעט סיכויים שהוא יוכל לבנות את זה מחדש. הוא ילך ל-marriage counselor, זה יועץ נישואין, הוא לא יוכל לעזור לו. צריך לדעת מה מטרת הנישואין, מה באמת לא בסדר, מה התקלקל, להצטער על כך שהילדים עומדים להיות יתומים, ואז אולי זה יגלה ליבנו ואנחנו נתחיל לעשות משהו. ירמיהו הנביא זועק לבני דורו, אתם טועים שאתם חושבים שהבניין הזה, בית המקדש, הוא העיקר, הוא זה שיציל אתכם, הוא שומר עליכם. זה לא הבניין. המקדש האמיתי זה האדם עצמו, זה לא הבניין, זה לא האבנים. המקדש האמיתי זה האדם, זה המעשים שלו. מה שיכול להציל אתכם זה רק אתם. כמו שאתה הזכרת, היהודי הרבה פעמים היה האויב הכי גרוע מעצמו. כן, מהרסייך ומחריבייך ממך יצאו, נכון? זאת הבעיה, ולכן ירמיהו מזכיר לכם, מזכיר להם, זה לא המקדש, הבניין הזה, זה המעשים שלכם. מה זה? נכון. לא, לא, בטח שיש חשיבות לדברים האלה, אבל זה לא העיקר. העיקר זה האדם עצמו, זה הלב שלו, זה המעשים שלו. עכשיו, דיברנו על כך שלפעמים קורה שבאמת בני הזוג נחלשים, האהבה נעלמת והדברים לא מסתדרים, ופתאום מגיעים להבנה שצריך לעשות שינוי בחיים. לפחות הגיעו להבנה כזאת שצריך לנסות. אלה שהגיעו להבנה כזאת, מצליחים או לא מצליחים, לא תמיד מצליחים. אתם יודעים למה? כי לעשות שינויים בחיים קשה. זה קשה. יש פה הרגלים, הם התרגלו. יש פה כל מיני הרגלים, ויש פה גם כן קושי אחר, קשה לוותר על החומר. דיברנו על העולם החומרי הזה, קשה מאוד להיפטר ממנו. זה מבלבל אותנו. אדם רוצה את הנוחיות שלו, רוצה את השקט שלו, זהו מספיק לי, אני סבלתי, היה לי חיים קשים. אדם מבולבל. תגיד לי, אדוני, מה יותר חשוב בחיים? שיהיה לך בית נורמלי, עם ילדים, מסביב לשולחן, בשבת, או שיהיה לך שקט. תשמע, אם אתה רוצה שקט, אז תיסע לאיזה חופשה פעמיים בשנה. מה יותר חשוב פה? אל תעשה את העיקר תפל ואת התפל עיקר. העיקר זה בית נורמלי, עם ילדים, חינוך, אבא ואמא יושבים מסביב לשולחן. כמובן שישנם מצבים של אביוסיב, נכון? שאחד מרביץ ומקלל, זה כבר, שוב, ישנם יוצאים מן הכלל. אבל בדרך כלל צריך לזכור, רק רגע, זה העיקר. אל תעשה את העיקר תפל ואת התפל עיקר. אומר על שולחן ערוך, שאדם שבאמת רוצה להתחזק בימים האלה, ורוצה באמת שהדברים האלה ייגעו לליבו ושיהיה קשור לדברים האלה, אז כך אומר על שולחן, כל ירי שמיים, ירי שמיים, צריך להצטער שנחרב הבית. גם אם הוא לא מצטער מעצמו, הוא צריך להביא את עצמו להצטער. לכן אנחנו צמים, לא מתרחצים כל הזמן, לא אוכלים בשר ויין, ולא שותים יין במשך 10 ימים, מראש חודש אב עד 10 באב. אנחנו נמנעים מדברים מסוימים כדי שנרגיש את זה. אנחנו מביאים את זה על עצמנו. אז השאלה היא, למה כתוב כל ירי שמיים? מה, אם מישהו לא ירי שמיים שלא יעשה את זה, שלא יצטער? אז אומנים שמי שלא ירי שמיים צריך להצטער על שהוא לא ירי שמיים.
מפני שהוא מצטער על, על חורבן הבית, קודם כל שיצטער על עצמו שהוא לא ירא שמיים. איך זה שהוא לא ירא שמיים? כי אדם שאין לו יראת שמיים, באמת יהיה לו קשה מאוד להצטער. זו רווק שהוא לא נשוי, צריך באמת להצטער על כך, על כך שהוא לא מושלם. כל זמן שהבן אדם הוא רווק, יהיה לו קשה יותר להילחם עם היצר, יהיה לו קשה יותר להגשים את הפוטנציאל שלו, הוא צריך באמת להצטער על כך, והוא צריך להבין שזה חסר לו. אתם יודעים כמה רווקים היום לא מבינים שזה חסר להם? כי למה לקנות פרה אם אני יכול לקנות כוס חלב בחינם? נכון, כך אומר הפתגם? פתגם לא יפה, אבל זה חלק מהמציאות. אבל רק רגע, אתה צריך את זה, זה ילדים, זה אמא של ילדים, זה לא רק אישה, זה לא רק שותפה, זה לא רק אינטימיות, יש פה הרבה דברים. אדם צריך להבין מה שהוא עושה פה. אם הוא לא מבין שזה חסר לו, באמת יהיה לו קשה. אותו דבר עם עם ישראל, עם ישראל לא יכול בלי התורה, כמו שרווק לא יכול בלי אישה, עם ישראל לא יכול בלי התורה. ולכן אומר הקדוש ברוך הוא דבר מדהים, הלוואי אותי עזבו ותורתי שמרו. מה זה אותי עזבו? אם הם לא היו מקיימים את המצוות, הייתי מבטל להם קצת, בתנאי שהיו לומדים את התורה. כי למה? כי האור שבתורה תחזיר את היהודי למוטב, היא תמיד תחזיר אותו לו בתשובה. יהודי שלומד קצת תורה, הוא יראה את האמת, הוא יגלה, הוא יראה, טעיתי, חבל שלא צעקתי על אשתי, כי פה כתוב שאם הייתי אומר לה מילה יפה, מחמאה, הייתי יכול לחסוך לעצמי הרבה מריבות, לפחות יום-יומיים של שקט בבית. אחרי זה צריך עוד מחמאות, נכון? מה אפשר לעשות? נכון? זה, מחמאה אחת לא מספיקה. אם הוא לומד תורה, הוא היה נעזר בזה, התורה מאירה לו את הדרך, היא מכוונת אותו. כמו שרווק לא יכול בלי אישה, גם העם היהודי לא יכול בלי התורה. אבל בתנאי, כמו שהגבר אומר לאישה, הרי את מקודשת לי, את מקודשת לי, לא אישה אחרת, רק את, נכון? גם היא אומרת אותו דבר, רק אתה. כלומר, אין מישהו אחר. ברגע שאחד רק חושב על השני, ואין מישהו מבחוץ, יש סיכויים שזה יצליח. אותו דבר, יהודי שלומד תורה, אבל הוא לומד על מנת לקיים, ליישם מה שכתוב, אז הוא הכין את עצמו. הוא הכין את עצמו נכון. סתם ללמוד מתוך סקרנות זה לא יעזור לה. תורה, בכדי שהיא תכוון אותנו, אנחנו חייבים להיות רציניים. אני יודע את התועלת שלה, אני מאמין שזה מאלוקים, אני יודע שזה אמיתי, ואני מתכונן גם כן לקיים מה שכתוב. אז התורה באמת תכוון אותו שהוא לא ייכשל. זה במעשה, זה כל העניין של נרות שבת. נרות שבת, כתוב בספרים, שמה מדליקים נרות שבת? יש לזה כל מיני הסברים, אבל פעם לא היה חשמל. אתם יודעים, פעם זה, כל האור שבשבת זה היה מהנרות שבת, וזה היה מביא שלום לבית, כי זה היה מאיר להם את הבית. אם יש אור, אז לא נכשלים. יש פה כיסא באמצע, אם אין אור, אדם עלול נכון, להתקל בזה. אז לכן כתוב שהנר, האור, מגרש את החושך, מגרש את המחלוקת, זה מביא שלום. אותו דבר עם התורה, התורה דומה לאור, תורה אור. כלומר שהאור שבתורה, היא תכוון אותנו שלא נעשה טעויות בחיים, שלא נחשיב את התפל ונעשה את העיקר לתפל. אני רוצה לסיים במה שהתחלנו. התחלנו עם הנקודה הזאת שבכינו בכייה חינם. מה זה בכייה חינם? על שטויות, על דברים שלא היינו אמורים לבכות. זכרנו את הדגה ואת הבטיחים ואת הבצלים ואת השומים. אתם זוכרים את הקטע הזה בתורה? על מה הם בכו? על שטויות. רוב הזמן זה מה שאנשים עושים, הם בוכים על שטויות, בוכים על דברים לא נכונים. על מה צריך לבכות היום? אתם יודעים על מה צריך לבכות? אז שיש כל כך הרבה ילדים יהודים וישראלים במיוחד שהולכים לפאבליק סקול, שמקופחים מחינוך יהודי. לא לבכות, חבל שאין לי מרצדס, לשכן יש מרצדס, להוא יש בית יותר גדול. אתם יודעים, בארץ לצערנו יש את הבעיה הזו, בדרגע אחד סוגר את המרפסה שלו, פשוט רוצה קצת מקום, זהו, כבר מתחיל פה בלגן, מי אמר לך שמותר לך? יש כאלה שהולכים להלשין גם כן, עשה בלי רישיון, קנאה, תפרגן לו, הוא צריך את זה, זה לא לוקסוס. נכון? יש פה בעיה של צרות עין, לא מבינים את זה. כן, מה זה? כמובן, כן. זה בכייה חינם, בכייה על שטויות. בבני הזוג גם כן, רוב הבעיות והצרות זה הכל שטויות, זה קשקושים, זה ממש כלום. זה לא דברים שצריך להתווכח עליהם בכלל. היא עומדת על כך, כן, אבל על מה היא עומדת כבר? זה שטות, תוותר לה. הוא רוצה ככה, אז מה יש? אם זה לא ממש דברים שעומדים ברומו של עולם, צריך ללמוד לא להתייחס, לוותר, לא לעשות מזה ביג דיל. לא לבכות בחינם. עם ישראל בכה לצערנו על דברים שוליים, על דברים שהם צפלים. אומר הקדוש ברוך הוא, יבוא יום, אתם תצטרכו לבכות על דבר שהוא עיקר, דבר שהוא חשוב.
ואתם יודעים שזוגות מתגרשים, זה לא, היום זה כאילו נהיה מודה שהם מתגרשים, אבל באמת צריך לבכות על זה, כי זה מראה שבני האדם נחרבו, ולכן הבעתים שלהם נחרבו. וזה צריך להזכיר לנו שיש פה בעיה יסודית שצריך באמת לתקן. יש פה בעיה, יש פה קלקול, ריקבון, ביסוד. כי אין להם את החינוך הנכון, אין להם את ההכנות, ולכן זה הכל מתפורר. אז לכן, ביום ראשון, מי שרוצה באמת להתאבל, צריך להבין שהאבל האמיתי זה לקבל על עצמו לתקן. אבל אמיתי זה לא רק להצטער, חבל, חבל, אין מה לעשות. לא, אבל אמיתי זה לקבל על עצמנו לבנות מה שנהרס. מה אני יכול לעשות כדי לבנות? מה אני יכול לעשות כדי לעבוד על המידות שלי, אולי כדי שיהיה לנישואים יותר מאושרים, שהקשר שלי עם הילדים שלי יהיה יותר טוב, כי הקשר עם השכנים שלי יהיה יותר טוב, שאני אסתכל על עם ישראל יותר, בהסתכלות יותר נכונה ויותר חיובית, אולי אני יכול לעזור, אולי אני יכול לקיים מצוות, אולי אני יכול לעשות יותר מה שאני עושה, אולי אני נותן מספיק צדקה. כשאדם מצטער, עושה חשבון נפש, זה נותן לו את האפשרות לבנות את עצמו. אז אם זאת השם נתחיל לבנות את עצמנו, נזכה בקרוב לבנות את בית המקדש במהרה בימינו. תודה.